אנחנו נמצאים במוקדמות אליפות ישראל בשחמט, ילדים ונוער, תחרות שמגיעים אליה ילדים מרחבי אזור המרכז, מנתניה ועד רחובות, 340 שחקנים בערך. המטרה של התחרות, המטרה של השחקנים היא לעלות לגמר אליפות ישראל, שזה תחרות שתתקיים בפסח. זאת תחרות נוער הכי גדולה בארץ. מוקדמות מרכז זה תחרות הכי גדולה, פעם שנייה בשלוש שנים שזה קורה בקריית אונו, העולם מאוד מאוד יפה, יש פה בכלל מועדון שתומך המון בנוער, אני חושב מחת נוער זה המועדון הכי גדול בארץ, אז כאן המקום להגיד תודה גם לניר שהוא מנהל המועדון. שלושה ימי תחרות, בסוף השלושה ימים יבחרו השחקנים שעולים לגמר. ילדים מאוד מתוחים, ההורים מאוד מתוחים, זו תחרות שהיא אולי הכי חשובה לילדים במהלך השנה, מאוד מתרגשים. כמובן גם אנחנו, האנשים שתעסקים בשחמט, גם המדריכים, גם המנהלי מועדונים, מאוד מתרגשים כי זה באמת אירוע יפה וגדול. בדרך כלל ילדים שמתעסקים בשחמט ברמה של תחרות ארציות, הם ילדים בדרך כלל מחוננים ומוכשרים מאוד, ולא כל ילד שלומד שחמט בחוג מגיע גם לשחק באליפות ארצית. אני התחלתי יחסית מאוחר, התחלתי לשחק רק בגיל 13, אז הייתי באליפות עד גיל 14, אבל כמו הצוציקים כאן, שהם באים ומשחקים ככה, אני לא הייתי, אבל זה נפלא. הוא הגיע לחוג, חוג בראשון לציון לידי גלב, מדריך מדהים שכבש אותו, מהשיעור הראשון הוא פשוט התאהב בחוג, ומאז היסטוריה. כל יום מתייצב לחוג, לליגה, לתחרויות, מאוד מאוד אוהב. מי שרואה את הכמות היפה של הילדים ואת האהבה של הילדים למשחק מבין כמה השחמט עושה טוב לכולם. מה שיפה בשחמט, שגם ילד בן 7 יכול לשחק עם אדם בן 70 בגובה העיניים, הגיל לא נותן יתרון, האהבת למשחק, ההשקעה, היא נותנת את היתרון. יש לנו פה ילדים שהם משחקים באליפות אירופה, אליפות עולם, שמה שנקרא התחילו מהגן אבל היום הם ברמה העולמית.